ואנדה, ספאלה, מדר מדעי המוח, זה הבוחן שלכם, הרצאה חמישית אנחנו היום, נכון? כן, לא כולל מילואים נקיים. אוקיי. טוב, אז בוקר טוב לכולם, אנחנו שוב במדר למדעי המוח. אני מדר ואתם מדעי המוח. היה לנו את הבוחן הראשון, מקווה שהלך טוב לרובכם. עוד לא בדקתי, וזהו, אין לי יותר מדי מה להגיד על זה. יהיה עוד בוחן בעוד כמה זמן, יותר קרוב אני אגיד מה החומר, אבל זה מצטבר בגדול. זאת אומרת, כל מה שעשינו עד עכשיו והלאה, אני שוב אתן בעיה מילולית. חלק הופתעו מזה, אבל אמרתי, כאילו מי שהופתע מהבעיה המילולית זה מי שלא הקשיב להרצאה אחת שלי, ידעתי. הבעיות המילוליות זה הדבר שאני חושב שהוא הכי חשוב בכל הקורס הזה. אני מנחש כבר שהבעיה המילולית הבאה תהיה במשוואת קפיץ, כן? כי בדרך כלל אני עושה או קפיץ או נפילה, יש שני בחנים, וזה לא מתחייב, אבל סביר להניח שזה מה שאני אעשה. וזהו, אין לי יותר מדי להגיד בהקשר הזה. ועכשיו אנחנו ממשיכים בחומר, ואני אגיד כמה תזכורות מהשיעור האחרון. אז באמת אמרנו משוואת קפיץ, שזה הכוח הוא בעצם קבוע, מינוס, סליחה, קבוע כפול המיקום, ולכן משוואת הקפיץ יוצאת מינוס kx שווה ל-m x הגיים. לפעמים יש שאלות, אם יש לי נגיד סתם קפיץ אנכי, אז פה יהיה לך גם כוח המשיכה, ואז כמובן מצטרף לכוח, אבל כאילו הכוח הבסיסי של הקפיץ זה מינוס k x תגיים. וראינו שפתרונות למשוואה הזו, אני אדגיש, פתרונות מרוכבים למשוואה הזו, הם e ב-ix ו-e במינוס ix, אוקיי? ואז ראינו, וסכום או חיסור שלהם, צירופים לינאריים בגדול, מובילים לפונקציות הממשיות הטריגונומטריות, סינוס וקוסינוס. שבאמת הגיוני לנו שהם הפתרונות למשוואה של קפיץ. מקובל עד לפה? אוקיי, שנייה, אני שומע רעש. ברוכים הבאים גם בזום, זהו, כולם מסוימות לעצמם כבר. ואנחנו נדבר על זה לא מעט היום, אבל אני אתן עוד טיפה טיפה רקע מסביב. הנושא שהתחלנו הוא מדר מסדר גבוה, כלומר נגזרת שנייה והלאה. בסדר? זה בגדול העולם התוכן שלנו, כי עד עכשיו עשינו שיטות למדר מסדר ראשון, רק y tag שווה ל-f של xy. אלה השיטות שלמדנו, מדר לינארית מסדר ראשון, מדר פרידאי מסדר ראשון, מדר מדויקת זה סדר ראשון, ועכשיו אנחנו מתחילים קצת סדר גבוה, וככל שאנחנו עולים בסדר ככה יש פחות ופחות שיטות לפתור, ואפשר לפתור מדרים פחות ופחות כלליות. טיילור, אז זהו, אז דווקא טיילור האמת זה כבר היה בסדר גבוה. אני לא זוכר אם לימדתי את זה קודם או לא, ואני כן זוכר שהדוגמה שהראיתי עם טיילור דווקא הייתה לסדר ראשון, הראיתי את y tag שווה ל-y, אבל השיטה של טיילור עובדת גם לפעמים במדר מסדר גבוה. היי. ובכל מקרה זה כאילו עולם התוכן. ועכשיו הגדרה, מדר לינארית היא מדר מהצורה
זה נשמע קצת מצחיק, כי הרי למדנו מדע לינארית, אבל אנחנו למדנו סדר ראשון בלבד. עכשיו אנחנו בעצם מכלילים את זה לסדר כלשהו. אז מדע לינארית היא מדע מהצורה הנגזרת ה-n, ועוד איזושהי פונקציה של x כפול הנגזרת ה-n פחות 1, ועוד וכולי וכולי, איזושהי פונקציה של x כפול y tag, ועוד איזושהי פונקציה של x, מה פה? ומה זה נכפה לדעתכם? ב-y בדיוק שווה לאיזושהי פונקציה של x. כלומר, מה זה לינארית? אתם למדתם הרי אלגברה לינארית, אז מה הייתה המשוואה לינארית? קבוע כפול משתנה ועוד קבוע כפול משתנה וכולי וכולי, נכון? אז פה זה מאוד דומה, רק שבמקום קבוע יש לנו פונקציה של x, זה כאילו הקבוע פה. למה זה, זה לא קבוע באמת, כן? אבל למה זה תופס את התפקיד? כי המשתנה שלי הוא הפונקציה בכלל, הפונקציה. ובמקום משתנים יש לנו נגזרות שונות של הפונקציה, אוקיי? זה לא בדיוק הסיבה למה זה נקרא לינארי, אני לא אכנס לגמרי ללמה זה נקרא לינארי, אבל זה העניין. בואו נעשה שנייה דוגמה, רק שנבין איך זה נראה. אז למשל, y tag tag tag, ועוד x y tagיים, פחות סינוס x כפול y שווה ל-a ב-x. בסדר? זו דוגמה למדר לינארית. מקובל? הסיכוי שהיא פתירה שואף לאפס. בואו נבדוק סתם בוולפרם. אוקיי, זאת אומרת, מה שאני בא לומר זה שאפילו מתוך המדר הלינאריות אנחנו לא יודעים לפתור כמעט כלום, כן? מתי אנחנו כן נדע לפתור? אני כבר אתן ספוילר, שכל המקדמים הם קבועים ולא תלויים ב-X, אז אנחנו יודעים לפתור, אבל ברגע שיש שם X'ים זה כבר מסבך אותנו, וברגע ששמתי פונקציה כפול Y ממש נוראי. אם יש רק מכפלות ב-X'ים אז עם טורי טיילור זה עוד יוצא סביר, אבל כשיש לי פונקציות כפול ה-Y לדעתי זה כבר רוב הזמן יוצא לא פתיר. בואו ננסה סתם, נראה אם הוא יודע לעשות עם זה משהו בשביל הסקרנות. לא, אתם רואים, הוא לא... הוא מדפיס פתרונות, אבל למה זה אנחנו נלמד בשיעור האחרון לדעתי? יש שיטות נומריות לקרב פתרון, גם בלי לפתור. אז אני מאמין שזה מה שהוא עושה, אבל הוא לא אומר לי... אתם יודעים שעשינו דברים נורמליים, אומר לי הפתרון זה y שווה ל, ופתר את זה, אין לנו שום סיכוי, בסדר? ואז טענה, או סליחה, עוד תוספת להגדרה, המדר נקראת הומוגנית עם, ממש כמו בלינארית, מתי אתם קוראים לביטוי הזה משוואה הומוגנית? אם ה-b שווה 0, אם b של x שווה 0, בסדר? ואז עכשיו הטענה, ההוכחה שלה, אגב אני לא אעשה אותה, אבל היא די פשוטה מבדיקה זה, קבוצת הפתרונות למדר לינארית הומוגנית היא תת מרחב וקטורי. אני מצטער על הנוסח הזה, זה לא באמת מסובך כמו שהזכרתי את זה, אבל בואו תנסו להיזכר בעצמכם, מה זה תת מרחב וקטורי? מה הדבר החשוב שם? זוכרים? למדתם בלינארי תת מרחב וקטורי? ולא זוכרים, אוקיי. כלומר, זה הדבר החשוב, היא סגורה לצירופים לינאריים, ואני אפילו אעשה כלומר לכלומר הזה. כלומר, אם... y1 ו-y2 שניהם פתרונות למדר לינארית הומוגנית, זה החלק החשוב, גם הצירוף הלינארי שלהם c1 y1 ועוד c2 y2 פתרון למדר הלינארית ההומוגנית. בסדר? מותר לסכום, זה הדבר החשוב, מותר לסכום פתרונות וזה עדיין פתרון. זה לא נכון למדר באופן כללי, כן? למה שלמדנו עד עכשיו. למדר לינארית זה עובד, הוכחה שזה נורא פשוטה, פשוט מציבים. אוקיי, אני אתן איזשהו הסבר, כי מה זה נגזרת של סכום? בוא נעשה את זה האמת, בוא נעשה את זה מלא. מה זה הנגזרת של צירוף לינארי?
זה, אז קודם כל זה סכום הנגזרות, נכון? זו פעולה ראשונה. מסכימים? ועכשיו מה קורה לקבועים? יוצאים החוצה. זה ממש על רגל אחת הסיבה למה הדבר הזה עובד, ואז פה גם אני אדגיש אז איפה נכנסת הלינאריות. הרי אם היה לי y כפול y, אז הנגזרת זה כבר לא כזה פשוט, זה גזור שמור, שמור גזור, הכל מסתבך. אבל בגלל שאני לא כופל פונקציות, לא מעלה בריבוע, לא מוציא שורש, אלא רק משהו כפול נגזרת ועוד משהו כפול נגזרת, אז זה מסתדר מושלם וגם צירוף של פתרון הוא פתרון. בסדר? עכשיו, באיזה הקשר אמרתי את כל זה? זה נותן רקע לסוף שיעור שעבר, בו לאחר שמצאנו את הפתרונות, סכמנו אותם וכפלנו בקבועים על מנת למצוא פתרונות ממשיים. כן, אמרתי את זה בתזכורת בתחילת היום, אני אחזור לזה. הראינו ששני אלה הם פתרונות, e ב-x זה קוסינוס ועוד i סינוס, e במינוס ה-x זה קוסינוס פחות i סינוס, שני אלה פתרו לי את משוואת הקפיץ, ואז נובע שגם הסכום שלהם פותר את משוואת הקפיץ, וגם החיסור שלהם חלקי i וחלקי 2 פותר את משוואת הקפיץ, בסדר? ואתם תראו פשוט בהמשך, שאחרי שנמצא את הפתרונות הבסיסיים, בשביל למצוא פתרון כללי, בשביל לקיים את תנאי ההתחלה, אני אקח איזשהו צירוף שלהם, C1, Y1, C2, Y2 וכולי, ואז אני אציב את תנאי ההתחלה ואני אמצא את הקבועים. זה מה שיהיה חלק מתהליך הפתרון שלנו, מה שאמרתי עכשיו. בסדר? מקובל? אוקיי. אז בואו נעשה דוגמה. דוגמה. נגיד יש לי y תגיים מינוס 3y תג פלוס 2y שווה 0. Okay. משוואה לינארית לכל הדעות, זאתי גם במקרה פתירה, מקדמים של הקבועים. סתם שאלה אינטואיטיבית, מה זה מזכיר לכם המשוואה הזו? כמו מה היא נראית? איזה נושא מתמטי? פרבולה, נכון? איך אנחנו מוצאים פתרון לפרבולה? נוסחת שורשים משהו קרה, רגע, הקפיצה של חשמל לדעתי. אוקיי, ומה עוד חוץ מנוסחת שורשים, מה עוד אפשר לעשות עם פרבולה? טרינום, זה מה שחיפשתי. האם פה אפשר לפרק לטרינום? אז בגדול לא, כי הטרינום זה כפל, נכון? וכפל הוא גוזר, אוקיי? אבל היופי הוא שכן יש פה קישור לטרינום, והשאלה רק איך מגיעים אליו. ואני אעשה ככה. יתרון, ננחש y שווה ל-e ב-ax. אם תזכרו, זה גם מה שניחשתי במשוואת הקפיץ, ולמעשה אני הולך להגיד עוד מעט, שזה מה שעושים עם מדר לינארית, עם מקדמים קבועים באופן כללי. אפילו לא עושים את הניחוש, כבר ישר קופצים לשלב הבא. בסדר? אבל ננחש כרגע. ואחרי שניחשתי, נציב את הניחוש, אוקיי? ואז מה אני מקבל? מה זה y תגיים? a בריבוע e ב-x, כן, תמשיכו, פחות 3a e ב-ax, כן, ועוד 2e ב-ax, שווה 0. מסכימים? מה עכשיו אני יכול לעשות? נחלק ב-e ב-ax, שהרי הוא שונה מ-0, נכון? ונקבל a בריבוע מינוס 3a פלוס 2 שווה 0. ועכשיו זה כבר אפשר לפרק לטרינום, זה כבר אפשר לפתור בתור נוסחת שורשים, זו באמת פרבולה. ובחרתי גם דוגמה קלה, זה a פחות 1 כפולה מינוס 2 שווה 0, כלומר עבור a שווה 1, 2,
נקבל פתרונות E ב-X ו-E ב-2X. מסכימים? אז יש לי שני פתרונות סך הכל. מה לפי מה שאמרתי מותר לעשות עם שני הפתרונות האלה? צירוף לינארי. ולכן פתרון כללי יהיה y שווה ל-c1, c1 e ב-x ועוד c2 e ב-2x, אוקיי? עכשיו שאלה טבעית תהיה, האם אלה כל הפתרונות, אוקיי? אז אנחנו לא ניכנס לזה יותר מדי, אני אגיד על רגל אחת, יש משפט מתמטי שאם המדר היא כזאת ומסדר n, לינארית מסדר n, אז מימד מרחב הפתרונות שלה הוא n. אז זה שמצאתי שני פתרונות והם בטל אומר שמצאתי את כולם. אתם לא צריכים לדעת את כל זה, זרקתי את זה קצת באוויר שתבינו קצת משהו שקורה מאחורה, פחות משנה לנו, אבל זה התיאוריה המתמטית מאחורה שעוזרת לי להיות בטוח שאלה כל הפתרונות ולא פספסתי שום דבר, אוקיי? לכם זה לא סופר רלוונטי כי אני לא שואל על זה, אבל עכשיו איך זה עוזר לי? אז עכשיו דוגמה, מצאו, וזה בסגנון של השאלות שאני שואל, הרי פתרון למדר, אותה המדר, עוד 3y טאג ועוד 2y שווה 0, אבל המקיים, אני תמיד נותן תנאי התחלה, נכון? אז אני אגיד y של 0 שווה 1, y טאג של 0 שווה ל-0, סתם אני אומר, בסדר? אז מה אני עושה בתרגיל כזה? אז פתרון, ראשית, מוצאים את הפתרון הכללי, כבר עשינו את זה, y שווה ל-c1 e ב-x ועוד c2 e ב-2x, מקובל? ומה אני עושה עכשיו? מה יהיה השלב הבא? להציב את תנאי ההתחלה. אז דווקא אני לא אגזור ראשון, כי בראשון אני לא צריך לגזור. אז y של 0, למה הוא שווה? מצד 1 ל-1 לפי הנתונים, אבל מצד שני, מה זה y של 0? c1 ועוד c2, את זה. אוקיי? הוא 1 בגלל ההתחלה, בגלל תנאי ההתחלה, והוא c1 ועוד c2, כי זה מה שהצבתי, הפתרון הכללי שלי, אז קיבלתי כבר משוואה אחת. עכשיו אני אגזור y tag שווה ל-c1 e ב-x, ועוד 2 c2 e ב-2x, ו... 0 שווה ל-y tag של 0 שווה ל-c1 ועוד 2 c2, מסכימים? אז לכן c1 שווה למינוס 2 c2 ואז לכן c1 שווה למינוס 2 c2, אני מציב את זה למעלה, 1 שווה למינוס 2 c2 ועוד c2, מפה נובע ש-C2 שווה למינוס 1 ו-C1 שווה ל-2, כלומר הפתרון הוא Y שווה ל-2E ב-X מינוס E ב-2X, מקובל? Okay, אז זה תרגיל קצר, חמוד. בואו נבדוק באולפון ידידנו. אז ככה, y תגיים מינוס 3 y תג פלוס 2 y שווה 0, וגם y של 0 שווה 1 ו-y תג של 0 שווה 0. נותן משהו, השאלה אם זה מה שאנחנו מצאנו. אז מינוס e ב-x כפול e ב-x זה מינוס e ב-2x, מינוס e ב-x כפול מינוס 2 זה פלוס 2 e ב-x, בדיוק הפתרון שלנו, רק כתוב בצורה מתחכמת. עד לפה, האם יש שאלות כלשהן? ה-E ב-X הוא פתרון כלשהו להומוגנית בלי תנאי התחלה. אתה מבין? אתה לא יודע מה תנאי ההתחלה שלו, אתה כן יודע, y של 0 שווה 1 וגם y tag של 0 שווה 1, זה E ב-X. אז, אבל העניין הוא שפה ביקשו ממני פתרון למדר עם תנאי התחלה מאוד ספציפיים. עכשיו שוב, תחשבו פיזיקה, זה הגיוני. תנאי אחד אומר לך מה המיקום ההתחלתי, התנאי השני אומר לך מה המהירות ההתחלתית. אז אתה נאלץ להשתמש בכל הפתרונות. אתה לא יודע אם זה סינוס או קוסינוס, הרי זה שילוב שלהם. הרי נגיד מה ההבדל המרכזי בין סינוס וקוסינוס, הפאזה, תכף נדבר על זה, היום ממש בשיעור נדבר על הדברים האלה, אבל כאילו אם אני מתחיל באמצע, אם אני מתחיל בצד וכו' וכו'. עכשיו במציאות אני יכול להתחיל באיזשהו שילוב.
זה נצטרך סכום של סינוס וקוסינוס, צירוף לינארי שלהם, בסדר? זה נגיד בקפיץ, ובאופן כללי. אז אתה מוצא את הפתרונות הכלליים, צירוף לינארי שלהם, מהווים בסיס למרחב, אתה לוקח צירוף לינארי שלהם ורק צריך למצוא את הקבועים, זה בעצם מה התהליך פה, אוקיי? עכשיו, התהליך הזה נכון למדר לינארית באופן כללי. הבעיה היא שבמדר לינארית באופן כללי אין לי מושג איך למצוא את הפתרונות האלה. פתרונות שהם בסיס לכל מרחב הפתרונות. במדר לינארית עם מקדמים קבועים, יש לי דרך. בסדר? אוקיי. אז באופן דומה נובעת שיטה לפתרון מדר לינארית הומוגנית עם מקדמים קבועים. בסדר, הרבה מילים. מדר לינארית, כמו שאמרנו, כל ה-AX זה בעצם מספרים קבועים, והומוגנית, ה-B צריך להיות 0. שיעור הבא נדבר קצת מה עושים עם ה-B הזה, הוא גם בעייתי, אבל יש לנו מעט שיטות להתמודד איתו. אבל זה התהליך. מנחשים תמיד, ולכן לא באמת עושים את זה. כן, אני פעם אחת מתאר את זה, ואז קופצים לנוסחה. מנחשים Y שווה ל-E ב-AX, ומקבלים פולינום שנקרא פולינום אופייני, ומהשורשים שלו מקבלים פתרונות. אוקיי, אני ארשום לכם איך זה נראה. אז אם המדר שלי היא y n ועוד a n מינוס 1, y הנגזרת ה-n מינוס 1. אוקיי, שימו לב, לא רשמתי פה a n מינוס 1 של x, שהרי a n מינוס 1 הוא מספר, הוא קבוע, ועוד a 1 e, סליחה, y tag, ועוד a 0 y שווה 0. מה שכתבתי עכשיו זו מדר לינארית, הומוגנית, מקדמים קבועים, בסדר? כל השורה הארוכה הזו, ולאחר הניחוש נקבל, אז מה נקבל? תנסו בראש שנייה לעשות את זה. אם שמתי E ב-AX ב-Y הנגזרת ה-N-ית, אז מה יהיה פה? A בחזקת N. עכשיו אני כבר אחרי, תדמיינו שאני אחרי הצלב, שצמצמתי את E ב-AX, בסדר? אז נשאר לי פה A ב-N. ומה פה? a n מינוס 1 כפול a ב-n מינוס 1, אוקיי? וכולי וכולי, ה-a ו-a מבלבל פה, לרוב אני ארשום את המשוואה, את הפולינום האופייני ב-x, מתרגלים לדעתי עשו את זה עם למדה, ועוד, a 0 במה הוא נכפל? בכלום, כן? למה? כי הרי אין פה נגזרת, נשאר פה רק ה-a ב-ax שמצטמצם. אז זה הופך להיות קבוע, שווה 0. זה הפולינום האופייני. זה הפולינום האופייני. אנהג לרשום אותו עם X, ואת השורשים שלו אכנה בלמדה. בתרגול אני מנחש שאת הפולינום האופייני עצמו יעשו עם למדה. בעיניי זה טעות, אבל זה... כאילו זה לא טעות מתמטית באמת, טעות סימונית, אבל זה נהוג בהרבה מקומות. בגלל זה אני גם מנחש שהם יעשו את זה. טוב, בוא נעשה דוגמה, ואז כאילו אני קופץ על שלבים פה, מה שהראיתי לכם בדוגמה הראשונה, כאילו הצבתי לזה, עכשיו אני קופץ ישר. נגיד, אומרים לי, y תגיים מינוס 2 y תג פלוס y שווה 0. אז הפולינום האופייני, אז מה הפולינום האופייני עם איקסים? לא, ספציפית בדוגמה הזו. לא, זה לא מה הפתרונות כבר. מה הפולינום? מה לרשום? אותו דבר, פשוט עם איקסים. מה ה-N? אז מה אני צריך לרשום פה דבר ראשון? איקס בריבוע. נכון? אוקיי, אם זה היה עם A, זה היה A בריבוע, נכון? כי הצבתי E ב-AX. הלאה, מה הלאה? פחות 2X. עוד אחד. אוקיי, מסכימים?
אני משווה את זה לאפס, והשורשים של זה ייתנו לי פתרונות. אוקיי, עברתי, הקפיצה שעשיתי עכשיו זה לעבור לאות X. לפני שנייה עשיתי בדיוק את אותו דבר, רק עם A, בסדר? וגם הסברתי איך אני מגיע לזה. ואני אומר, אתם לא צריכים כל פעם מחדש להציב V ב-X ולגזור, זה מטופש, אתם קופצים ישר לפולינום האופייני, אחרי שהבנתם את הרעיון באופן כללי, מקובל? אוקיי, רק צריך לזכור שכל שורש, אז עכשיו, מה מאפס את הפולינום הזה? מה הפתרונות לפולינום הזה? מקובל. זה x מינוס 1 בריבוע, נכון? אז לכן, 1 שורש של הפולינום האופייני, ולכן e ב-x פתרון למדר. מסכימים? מה הבעיה כרגע? כן, לא מצאנו פתרון שני. רמזתי בעדינות שאני מצפה לשני פתרונות, שיהיו בסיס לכל הפתרונות, ופה מצאתי רק אחד. מה לגבי פתרון שני שלפי ההסבר בעל פה אנו מצפים לו? בעיה רצינית, אני לא אכנס כל כך לאיך מגיעים לזה, אני לא אכנס בכלל, סליחה, לאיך מגיעים לזה, אבל כאשר שורש חוזר על עצמו בפולינום האופייני, מבינים מה אני אומר? שהוא מאפס, אחד מאפס פעמיים את הפולינום האופייני, על כל פעם שהוא חוזר, כופלים את הפתרון הקודם ב-x. דהיינו, הפתרון הראשון הוא e ב-x, אז מה יהיה הפתרון השני? לא, x היא ב-x. מבין? את הפתרון הקודם אתה כופל ב-x, זה העיקרון. ואם הוא חוזר עצמו שלוש פעמים, אז היה לך גם את x בריבוע היא ב-x. כל פעם שיש פתרון, אתה כופל עוד פעם ב-x. מקובל? אני לא מוכיח לכם למה, לא במסגרת הקורס הזה, אבל אפשר להוכיח שזה עובד באופן כללי, ואתם פשוט זוכרים את זה כשיטה טכנית די פשוטה למצוא את כל הפתרונות. מקובל? אוקיי? ואם באמת אני אתן לוולפרם למצוא את הפתרון הכללי למדר הזו, y תגאי מינוס 2 y תג ועוד y שווה 0, בלי תנאי התחלה, אתם תראו אגב שהוא ייתן לי גם צירוף לינארי כללי, ואתם תראו שהצירוף הלינארי הכללי זה באמת c1 כפול e ב-x שזה פתרון 1, ועוד c2 כפול x e ב-x שזה הפתרון השני. מקובל? אוקיי, אז אני ארשום את זה. ולכן הפתרון הכללי במקרה זה יהיה y שווה ל-c1 e ב-x ועוד c2 x e ב-x. מקובל? אוקיי. איזה עוד בעיה יכולה להיות עם הפולינום האופייני? מה זה אומר אין פתרון? מרוכב. הבעיה הנוספת שעלולה להתרחש היא שורש מרוכב של הפולינום האופייני. עובדה, אם המקדמים של פולינום ממשיים, אז הפתרונות המרוכבים, אתם יודעים במקרה מה המשך המשפט הזה? ראי, יצא לכם לראות את זה פעם? אם יש לי פולינום ממשי ויש פתרון מרוכב, תמיד באים בזוגות של מרוכב והצמוד לו, אוקיי? בפרבולה, אגב, קל לראות את זה, מאדגים את זה, רק אולי זה יעזור גם להכניס את זה לראש, אני לא מוכיח לכם את זה, מי שרוצה איזשהי סרטון על זה, אבל אתם צריכים לדעת את זה, היי, אתם תכף תבינו למה, אבל סתם אני אתן לכם דוגמה, נגיד יש לכם פרבולה כלשהי, והנוסחת שורשים הרי מינוס b פלוס מינוס שורש של b בריבוע מינוס 4ac חלקי 2a. מסכימים? עכשיו, אם... מתי יש פתרון מרוכב בעצם? דיסקרימיננטה, אם ה-b בריבוע מינוס 4ac שלילי, נכון? מסכימים? אז מה הפתרון אבל? בואו ננסה לכתוב את זה באופן כללי. אז קודם כל זה מינוס b חלקי 2a,
פלוס מינוס מה? שורש מה? לא, לא שורש i. זה i... רגע, חלקי שני. זה i כפול מה אבל? קצת קשה לחשוב על זה כנוסחה כללית, אבל זה שורש של, ואז... 4... לא, הפוך, 4ac מינוס b בריבוע. כאילו, לא חשבתם על זה אף פעם כנוסחה כללית, אבל אני עושה מינוס למה שבשורש, נכון? אם יש לי מינוס 4, אז זה i שורש 4. בסדר? לא באמת כזה אכפת לי מהנוסחה הכללית. למה עשיתי את זה? כי רציתי שתראו שזה בעצם ממשי. פלוס מינוס i כפול המקדם. זה בעצם מספר צמוד, מרוכב והצמוד לו. כן? אז זה לא הוכחה, זה סתם דוגמה לפרבולה, ואני טוען שזה תמיד נכון לכל פולינום. אם המקדמים ממשיים, אז תמיד שורשים מרוכבים באים בזוגות. טוב, אתם תבינו למה אני עושה מזה כזה עניין, זה מאוד קריטי לי לנושא של מדר, העובדה שהם באים בזוגות. אוקיי, מקובל? אוקיי, אז נניח כי A פלוס מינוס BI, אני רק אסביר שעברנו, נחזור למדר, אז נניח כי A פלוס מינוס BI שורשים לפולינום האופייני. מה הפתרונות למדר שנקבל? אז נקבל את... נקבל את E בחזקת A פלוס מינוס BI כפול X. נכון? הרי זה היה הניחוש. ניחשנו E במשהו כפול X, והמשהו הזה יצא לי מספר מרוכב, אז אלה שני הפתרונות צריכה שאני אקבל. אבל מה הם לפי מה שלמדנו בפעם שעברה? זה שווה בעצם ל... ותעזרו לי פה קצת, זה קצת יותר מבלבל. אתם יודעים מה אני אעשה, זה נראה לי טיפה מבלבל. זהו, לא בדיוק, לא בדיוק. למה? אנחנו למדנו מה זה E ב-IX. אבל פה זה לא E ב-IX, אלא יש פה שילוב כזה. אז דבר ראשון אני אשתמש פה, זה E ב-AX. כפול E בפלוס מינוס BX I. מסכימים על זה? ואז E ב-AX נשאר E ב-AX, אין לי מה לעשות עם זה, זה פונקציה ממשית לחלוטין. וכאן אני מקבל את ה-E בחזקת משהו כפול I, שזה מה שלמדנו, זה סיס בעצם. זה שווה ל-E ב-AX כפול סיס, של פלוס מינוס bx. מסכימים? שזה בעצם אומר, כלומר מצאנו שני פתרונות מרוכבים, e ב-ax כפול קוסינוס bx ועוד i סינוס bx, ו-e ב-ax כפול קוסינוס bx, כי קוסינוס היא זוגית, פחות I סינוס BX. מקובל? ואני לא רוצה פתרונות מרוכבים. מדר היא ממשית, פיזיקה היא ממשית. מה אני רוצה לעשות? אז מה אני עושה? מחבר ומחסר, כן? נחבר ונחלק ב-2, נחסר ונחלק ב-2I. אלו צירופים לינאריים, ולכן גם פתרונות, בסדר? ואז אנחנו מקבלים E ב-AX קוסינוס ב-X, פתרון אחד, Y1 שווה לזה, ו-Y2 שווה ל-E ב-AX סינוס ב-X, בסדר? זה מה שקורה אם יש שורשים מרוכבים, אוקיי? כן. הרי מה התהליך? איך הגעתי לפולינום האופייני? אתה צריך להיזכר. בוא נעשה בדוגמה הזו. איפה היא? זו. הרי הדרך שלי, מאיפה אני מתחיל? מהניחוש y שווה ל-e ב-x. זה ניחוש קבוע. לכל המדר לינארית הומוגנית עם מקדמים קבועים, אני תמיד מנחש e ב-ax. אני כל כך עושה את זה תמיד שאני אפילו לא טורח להצהיר על זה. פשוט ישר קופץ הפולינום האופייני, אבל הפולינום האופייני מגיע מהניחוש הזה, אתה מבין? ואז ה-A צריך לאפס, זה לא אותו A, זה קצת מבלבל שאני אשתמש באות A באמת, בגלל זה אני אשתמש גם ב-X אחר כך,
אבל כאילו המקדם פה, כל מה שהוא צריך לעשות בשביל להיות פתרון, זה לאפס את הפולינום הזה. ואז מה שמאפס את הפולינום זה מספר מרוכב. אז אתה מציב אותו שם באי בחזקת, ובגלל זה תסתכל באמת, אני חוזר לפה, איפה? שאמרתי, הנה, אתה רואה, אז הצבתי את מה שאיפס כפול x. בסדר? אבל אני רוצה פתרונות ממשיים, אבל מותר לי לסכום ולחסר, ואז קיבלתי פתרונות ממשיים למדר. אוקיי? לבסוף, אם זוגות צמודים מרוכבים חוזרים על עצמם, בפולינום האופייני, כופלים את הפתרונות הללו ב-X. זה אותו עיקרון. זאת אומרת, אתם יכולים לחשוב שבשלב המרוכב זה קרה, אני מקבל X E ב-A פלוס B I X, כן? ואז אני מקבל X כפול זה. בסדר? אז בעצם בזה הסברתי לכם לחלוטין איך פותרים כל מדר לינארית או מודלינטים מקדמים קבועים. האתגר היחיד הוא אם אני יודע למצוא את השורשים של הפולינום, כן? אבל אם זה פולינום עם מעלה ריבועית נגיד, אני יכול לפתור כל מדר כזו. בואו נעשה דוגמה. y תגיים ועוד y תג ועוד y שווה. בסדר? בואו נפתור את זה. אוקיי? נמצא את הפתרון הכללי. אז מה אני עושה דבר ראשון? זהו, אז לא עם A, לא. מדלגים על זה. פולינום אופייני. דבר ראשון, נרשום את הפולינום האופייני. בסדר? מדלגים פה על שלבים. אבל זה הקלאסי. ובוא נפתח, אני תמיד בדברים האלה אוהב להרגיע אתכם עם נוסחאון. מדר מדעי המוח. נוסחאון, היא נתנה לכם נוסחאון מלא, נכון? בואו נבדוק. אין. היא לא רושמת הפולינום האופייני, מצחיק. כנראה כי זה ברור, לא. אני דווקא רושם בנוסחאון שלי את הפולינום האופייני, אני אראה לכם. אם תרצו גם נוסיף לכם, אבל אם היא לא רשמה כנראה אף אחד לא היה צריך את זה. בואו נראה איפה אני יכול למצוא את הנוסחאון שלי, הרצאות, השפג. סמסטר ב' לימדתי מדר לדעתי, כן מדר של הנדסה, מועד א', הנה, מדר לינארית עם מקדמים קבועים, הפולינום האופייני הוא פשוט זה. כלומר, אתם צריכים להבין שהשלב הראשון שלכם לא דורש מחשבה, אלא להציב בנוסחה הזו, למצוא ישר את הפולינום האופייני. אני מקווה שצריכתי להסביר לכם למה המתמטיקה מאחורה זה מה שעשיתי, אבל זהו, מעכשיו אני ישר קופץ הפולינום, לא? כל פעם אחד. אתם יכולים פעם פעמיים להציב ב-X לראות שזה עובד, אבל יאללה, לא עד אין סוף. ובטח שלא בבוחן, דיברנו על זה לפני שהתחיל השיעור. מדר לינארית פותרים לי בדרך הארוכה ואז מסתבכים. אז הפולינום האופייני הוא x בריבוע cos dx פלוס 1, מצוין, אוקיי? משווים ל-0, אוקיי? אז עכשיו בכוונה בחרתי משהו מרוכב, אז הפתרונות הם מינוס 1 פלוס מינוס שורש של 1 פחות 4 חלקי 2, מסכימים? שזה שווה למינוס חצי פלוס מינוס I, ומה יש לי פה? נו, 3. 4 פחות 1, זה נכון. שורש 3 חלקי 2, אוקיי? מצאתי שני פתרונות מרוכבים, אוקיי? לכן, הפתרונות למדר, אפילו נרשום הפתרון הכללי למדר הוא, זה צירוף לינארי של שני הפתרונות. ומי הם שני הפתרונות? רמז, זה נוסחה כתובה פה. של מה? אפילו לא, אבל של מה גם. יפה, E במינוס חצי X, שתף את כולם מאיפה מצאת את זה? לא, ברצינות, כי זה, נכון? זה שני אלה. פשוט ה-A וה-B זה החלק הממשי והחלק המדומה, זה הכל.
אוקיי, זה רק להציב בנוסחה. הראיתי לכם איך הגעתי לנוסחה, ועכשיו אני רק מציב בה, בסדר? E במינוס חצי X, כן? זהו, מחקתי, כאילו, גללתי. קוסינוס, כן? שורש 3 חלקי 2 X. זה פתרון אחד. ועוד C2 כפול... ה-E נשאר אותו דבר, E במינוס חצי X, וזה פשוט הופך להיות סינוס. מקובל? צירוף לינארי. אוקיי. וולפרם. Y תגיים ועוד Y תג ועוד Y שווה 0. איזה יופי של יופי, בדיוק הפתרון שאנחנו מצאנו. מסכימים? אוקיי? אז עכשיו בעצם אתם יודעים לפתור מדר לינארית הומוגנית עם מקדמים קבועים. שימו לב, אני רק אחליף, אני אוסיף פה x קטן, בואו נעשה את זה רגע עם הוולפון. נוסיף שם x קטן, בואו נראה מה אנחנו מקבלים. כל שינוי קטן יכול ממש לעשות בלגן גדול. בואו נראה מה קורה. x, רק הפעלתי ב-x. שימו לב, ערף, ישר הוא מתחיל לקלל. הוא עדיין פתר את זה, שזה יפה. גם אני חושב, בגלל שזה סדר שני, אז יש כמה שיטות שמאפשרות לעשות את זה. כאילו, אפשר להמיר דברים כאלה לסדרה של מדרים מסדר ראשון, פשוט הולכות וניות לא פתירות לאט לאט, בכל מיני שיטות. אבל אמרתי, אפילו דבר קטן כזה, מסבך לנו את החיים, בסדר? עד לפה, האם יש שאלות כלשהן? אוקיי. אז אם נחזור למשוואת הקפיץ מינוס kx שווה ל-mx תגיים, נסדר את זה כמדר לינארית הומוגנית עם מקדמים קבועים, x תגיים ועוד k חלקי mx שווה 0. מסכימים עד לפה? אוקיי, אז הפולינום האופייני, מה הוא? x בריבוע. זהו, בדיוק. כן, ועוד k חלקי m. למה? מי חסר פה בעצם? מי לא מופיע במשוואה? x tag, x tag. אוקיי, מהירות, כן, זה נכון. אז באמת, אז זה הפולינום האופייני. קל לי לפתור אותו באופן כללי. x למה שווה? מה השורשי? אז עכשיו אני רשום למדה, כמו שהבטחתי. אז למדה 1, 2. מה עם השורשים בעצם? שורשים, כן. אז זה שורש של מינוס k חלקי m, נכון? מה זה אומר? פלוס, פלוס מינוס i שורש k חלקי m. מסכימים? אני מקווה שעוד דילגתי יותר מדי שלבים, פשוט שמעבירים את זה אגף, מקבלים מינוס, וזה שורש של מינוס. בסדר? אוקיי. ולכן, מה החלק הממשי פה? אפס, ולכן ה-e ב-ax לא מופיע פה. כי זה e ב-0x, אוקיי? והפתרונות הם e ב-0x קוסינוס שורש k חלקי m x ו-e ב-0x סינוס שורש k חלקי m x. בסדר? ושוב, גם הגיוני לזכור את זה, בטח ראיתם גם בפיזיקה, ואני אומר, בפיזיקה נחשו פשוט הפתרונות. כן? וקל לראות שזה בעצם נכון, שאתה גוזר את קוסינוס השורש פעמיים, זה שורש יוצא פעמיים החוצה, ואז הוא הופך להיות k חלקי m. ובגלל שגזרתי קוסינוס פעמיים וסינוס פעמיים, אז נהיה גם מינוס, ואני חוזר למינוס k חלקי m המקורי, וזה באמת מקיים את זה. עכשיו ראינו שאפשר להגיד את זה כחלק משיטה כללית, לפתור מדרים. לינארים הומוגנים עם מקדמים קבועים. בסדר? מקובל עד לפה?
עכשיו, בואו נדבר קצת כעת, נעזוב לרגע את מדר, עדיין בסילבוס לא לדאוג, ונתרכז קצת בפתרונות משוואה הללו, כחלק מהכנה לחקר גלים, ובהמשך יש להם קורס על, לא זוכר איך קוראים לזה, עיבוד אותות קוראים לזה, כן, אוקיי, הקדמה לעיבוד אותות. עדיין הבנתי שהקורס הזה קשה לכם גם אחרי ההקדמה, ואני מקווה שזה קצת יקל. חשוב נורא להבין שבעצם קשה להסביר כמה זה חשוב הנושא הזה, כאילו איפה הוא מופיע, איפה הוא מופיע. אתם יודעים ששואלים, פעם הייתי עושה את זה והפסקתי מראש את זה, אמרתי למה חשוב הפונקציות הטריגונומטריות, אז כאילו לא היה נגמר השיעור, כאילו אם אני אסביר למה הן חשובות. כאילו ההתחלה אומרים למה צריך קוסינוס וסינוס, פעם ראשונה, מה המטרה של קוסינוס וסינוס שאתם לא לומדים? מה? בדיוק, גיאומטריה קצת, ואפילו זה שימוש בחיים האמיתיים, כי אם בנאי בונה בניין והוא לא מלבן, אז הוא רוצה לדעת איפה ייפגשו הצלעות. אפילו שהוא רוצה למדוד את הגובה של הגורן, אז שולחים קרן לייזר למדוד את המרחק, ואז עושים פיתגורס, ולפי הזווית אפשר למדוד, כאילו פיתגורס או לפי הזווית אפשר, סליחה, למדוד את הגובה של הגורן. כאילו ממש משתמשים בזה במובן הגיאומטרי נורא נורא בסיסי, אז ברור שסינוס וקוסינוס הם חשובות. אבל לא ברור עד כמה הם חשובות. איפה עוד מופיעות קוסינוס וסינוס? אז קודם כל בגלים, די גיליתי את זה. ואיפה גלים מופיעים? נו דוגמאות, דוגמאות קונקרטיות. במוח יש גלים, איזה גלים יש של המוח? נכון, אבל ממה הם? זה גלים אלקטרומגנטיים אם אני לא טועה, נכון? אז גלים אלקטרומגנטיים של המוח, אבל באופן כללי של שידור אלחוטי. כן, זה דברים שגילינו שהם קורים. איפה עוד גלים? אז רדיו זה עדיין אלקטרומגנטי, טלפון זה הכל אותו דבר מבחינתי, זה גלים אלקטרומגנטיים שגלי אור באור. מה? אוקיי, את צודקת, נכון, אבל זה עדיין תמיד נתפס אחרת כי אני רואה את זה בעיניים. זה כן חשוב. זאת אומרת, זה אני... לא, מה זה לא... לא, אני לא אוהב את האמירה הפילוסופית הזו. כן, לא, אבל אני לא אוהב את האמירות הפילוסופיות האלה, לא רואים שום דבר. גם את יכולה להגיד לא חושבים, זה רק נוירונים שיורים במוח. אבל... עכשיו הבנתי מה את אומרת. את לא רואה כאילו... לא רואה מהצד. שוב, זה קצת פילוסופיה, אני לא עומד על זה. העניין הוא שאת לא רואה כלום. את לא רואה כלום. מה הכוונה? את גם לא רואה את הקיר. מה שאת רואה זה אור שפגע בקיר וחזר ישירות לעין. זה נכון. אוקיי. בכל מקרה, אבל כאילו האור נקלט לנו בחושים, שזה מאוד משמעותי בניגוד לגלים אלקטרומגנטיים, שזה יותר תגלית. כן. כן, גלים אלקטרומגנטיים. כן, של כל הזה, נכון? אז בגלל זה הם באמת שונים, אבל את צודקת שמהותית גלים אלקטרומגנטיים, ואני אומר שאני מדבר על טלפון, אני אומר, בסך הכל פנס. מה שמיוחד בפנס הזה זה שהאור שלו עובר דרך קירות ומגיע די רחוק. וחוץ מזה, חוץ מגלים אלקטרומגנטיים, בין עם אור ובין עם רדיו, כן? קול, גלי קול, בדיוק. וגם תנועה של קפיץ וכו' וכו', תנועה הרמונית ודברים כאלה. אבל באמת, קול, רדיו ואור זה השלושה המרכזיים שהייתי אומר, והם כולם נשענים על אותו רעיון, ואני רוצה קצת לדבר על גלים, וזה קשור למה שפתרנו עכשיו. אז נגדיר לצורך הדיון, לצורך הדיון, גל טריגונומטרי, להלן גל, אני לא אגיד כל הזמן גל טריגונומטרי, הוא פונקציה מהצורה y שווה ל-a סינוס px פלוס c, או y שווה ל-a, לא, הוא עושה לי הסינוס, זה לא מה שרציתי, a כפול סינוס bx פלוס c,
OA כפול קוסינוס BX פלוס C, אוקיי? ולכל אחד מן הקבועים יש משמעות שאני מעוניין לדבר עליה, אוקיי? מיד אני גם אעשה את זה. אגב, סתם בשביל לפתוח את הראש, למה גם אמרתי לצורך הדיון? כי הגלים האלה הם במימד אחד, הם זזים במימד אחד, הם מאוד שונים מהגלים האמיתיים שקורים בעולם, וקשה לנו לדמיין את הגלים האמיתיים, ואני אמחיש לכם את העניין הזה למה. אתם יכולים לתת לי דוגמה לגל דו-מימדי? גל שקורה בעולם דו-מימדי? לא, זהו, אדוות. לא הגל בים, לא זו הכוונה, אלא אדוות מים. כשאתה זורק אבן למים, אז הגל מתפשט בעצם בכל הכיוונים. וכבר זה, אז זה הכללה של הגל שמתפשט במימד אחד, זה שני מימדים, ורק אפשר דמיין, ואי אפשר דמיין, כאילו אני לא יכול לדמיין את זה, מה זה גל תלת מימדי. שזה בעצם מה שקורה, נכון? יש לנו אור, הולך לשלושה כיוונים, קשה מאוד לדמיין איך הדבר הזה נראה, אבל מה לעשות, לא תמיד אנחנו יכולים לדמיין כל דבר. אז נוח לי לדבר על הגל ממימד אחד, כי שם אני ממש יכול לדבר על הכל, אבל אני רק אומר, אני אתרכז רק בזה, והמציאות שהיא תלת-ממדית היא מורכבת יותר, וגם אני לא כזה מומחה לזה. אוקיי? אז עכשיו, מהם הקבועים של הגלים הללו? אז בואו נעזר רגע בגיאוגברה. וניקח איזושהי דוגמה, נגיד 3, סינוס, 2x ועוד. אתם יודעים מה אני אעשה אחרת? a שווה 3, b שווה 2, c שווה 1, ואז אני ארשום f של x שווה ל-a סינוס bx פלוס c. ואז אני אוכל לשחק עם הפרמטרים וממש תראו את זה, אוקיי? אז מה קורה כשאני משחק עם a? יפה, אמפליטודה. איפה למדתם כבר אמפליטודה? בפיזיקה? אוקיי. אז המקדם a אומר מה יהיה המרחק בין המקסימום למינימום של ה... לא אומר שהוא שווה למרחק הזה, הוא אומר מה זה יהיה, כן? יש נוסחאות לאיך לחשב בדיוק, אני אומר, על זה הוא שולט, על הפרמטר הזה, של הגל, מסרעת בעברית, או אמפליטודה. אוקיי? כמה הגל חזק. כמה הגל חזק. זה כבר לא מונח מקצועי. בסדר? B. מה קורה כשאני שולט ב-B? יודעים? כן, שימו לב, הוא משנה את התדר. אוקיי, פספסת, אני אראה לך, תראי. עכשיו אני אבחן גם רק אותך. תסתכלי, אל תגלו לה. במה שולט ה-A? יפה, אוקיי, זהו, התעדכנת. וה-B עכשיו היינו, במה הוא שולט, אמרנו? זה גם נכון, אבל אני אשתמש במושג השני, בתדר. אוקיי, המקדם B אחראי על התדר, שוב אני לא אומר הוא שווה לתדר, אבל הוא אחראי על התדר, ובשביל למצוא ממש את התדר צריך לעשות משהו עם פאי, וה-C, פאזה, יפה, C מזיז את זה, זו הפאזה, אז אני יכול לעשות פליי לכולם, ולקווה, איזה יופי. בסדר, חבל שאני לא יכול את הווידאו להעביר לזה. בסדר. והמקדם C אחראי על הפאזה. לרוב אגב לא מדברים על הפאזה בתור משהו קבוע, אלא בתור משהו יחסי. מדברים על הפאזה בין שני גלים, כי מה ההתחלה של גל? מה ההגדרה? האם סינוס הוא בהתחלה או קוסינוס הוא בהתחלה? בסדר? עובדה די ידועה. אבל נחמדה, בעצם סינוס וקוסינוס הם אותו גל עד כדי מה?
שינוי פאזה, בדיוק, ואיך רואים את זה? בוא נראה אם אני אזכור, שנייה, זה סינוס של x ועוד, אני רוצה שיצא לי קוסינוס, קוסינוס נקרא ועוד פאי חלקי 2 לדעתי, אוקיי? זה שווה לקוסינוס x, אני די בטוח, בוא נבדוק שנייה שאני לא טועה, קוסינוס x, סינוס x ועוד פאי חלקי 2, כן, בדיוק אותו דבר, בסדר? אז באמת סינוס וקוסינוס, שאלה למה בכלל אני צריך גם סינוס וגם קוסינוס, הרי זה אותו גל עם הבדל הפאזה, בגדול בשביל שיהיה לי את הבדל הפאזה, אוקיי? אז עכשיו, אז יש לנו שלוש תכונות של גלים, יש לנו את האמפליטודה, את התדר ואת הפאזה, אוקיי? כן, אתה לא, לא אכפת לי, כאילו, בסדר? כן, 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 באמפליטודה, בגלל שסינוס הוא בין מינוס 1 ל-1, אז האמפליטודה באמת קובעת את זה. אבל עכשיו, אז יש שאלה מעניינת. אז ראינו שהפתרון למשוואת הקפיץ הוא מהצורה... y שווה ל-c1 סינוס, בואו נקרא לזה אומגה x ועוד c2 קוסינוס אומגה x, שהאומגה זה כאשר אומגה, אני כבר מתחרט שהשתמשתי באות הזו, זה שורש של k חלקי m. מסכימים? זה מה שראינו לאל? אוקיי? עכשיו שאלה ראשונה, שאלה, האם y הוא גל טריגונומטרי? למה זו שאלה? מה אתם אומרים? מה התשובה? למה זו שאלה? כי בחרתי לשאול. האם y הוא גל טריגונומטרי? למה? נו, אז מי אמר ש... זו בעצם השאלה. האם צירוף לינארי של גלים הוא גל? אז זו השאלה, זה לא ברור. ואם... האם זה נכון לכל שני גלים שאני סוכם? זה יישאר גל? בואו נסתכל רגע סתם בגיאוגברה. לירול. זה גם גל מבחינתי, 0 כפול, דווקא אמפליטודה 0 אין לי בעיה, לא זה העניין. בואו נסכום את קוסינוס x ועוד סינוס 2x. האם זה גל טריגונומטרי? לא, והיא לא, זה לא סינוס ולא קוסינוס, בסדר? אז זה לא טריוויאלי בכלל שאני סוכם גלים ועדיין נשאר לי גל, בסדר? אז אני מסרב לקבל את זה כעובדה. זה כן נכון, אבל זה לא ברור בכלל בכלל למה, אוקיי? בואו נסתכל לעומת זאת. עכשיו, נניח שנייה שזה כן גל. מה תהיה האמפליטודה של הגל החדש? ואני אוהב נורא לחשוב על הדוגמה הבאה. נגיד ש... אוקיי, שנייה, אז אני... עכשיו אני עוצר רגע להראות לכם משהו מגניב. לפני שאמשיך, אדגים קצת גלי קול. אז בואו נפתח את התוכנה הזו, תגידו אם מישהו מזהה אותה, מכירים מה זה? אז היא נקראת אדובי אודישן, אדובי בגדול מטפלים בכל החושים, פוטושופ, לא, זה יותר מחושים, פוטושופ עורך תמונה, פרמיר עורך וידאו, ואודישן מה עורך? סאונד, אוקיי? הנקודה שלי שזה לא משהו של מתמטיקאים ומהנדסים, זה בעיה תוכנה לעריכת סאונד שעובדים איתה בשביל לערוך סאונד. ועכשיו אני רוצה להקליט שריקה. איך לדעתכם זה ייראה? מה שהמחשב מודד זה את לחץ האוויר. נכון? כל זה בעצם שינוי בלחץ האוויר, והמחשב יש לו ממברנה שרועדת מהאוויר, כשהיא זזה, היא מזיזה איזה מגנט, מתרגם את זה לאות חשמלי, והוא מצליח למדוד את הלחץ באוויר, בנקודות שבהם הוא דגם, אוקיי? איך שריקה תיראה? איך היא תיראה בכלל? כאילו ויזואלית, עזוב גבוה נמוך. אז כמו מה, תראה עם האצבע, איך זה ייראה פחות או יותר?
אז בואו נראה. לא, שריקה כמו שרתי, שריקה קבועה. אוקיי, אז בואו נראה. בואו נראה. אז שנייה, אני רק צריך... איפה זה? למה ברחת לי? Share sound. אוקיי, בזום לא ישמעו בזמן שאני שורק, בגלל ההקלטה, ולשמעו אחרי זה אני אשמיע. אוקיי, אז עשיתי עכשיו שלוש ריקות. ובואו נסתכל על אחת מהן מקרוב. פקטי די גרוע. לא, אני חושב גם שיש פה רעשי רקע. בואו נעשה את השריקה החזקה, אולי שם זה... כן, שריקה חלשה, רעשי רקע משפיעים יותר, אבל כמו מה זה נראה? ממש כמו גל, נכון? זה לא כמו, זה נראה ממש סינוס מושלם. איך אני מסוגל לייצר סינוס מושלם באמצעות הפה שלי? כי בגדול, חוקי הפיזיקה, בסדר? הכל איכשהו זה משוואת גלים, זה הכללות של משוואת הקפיץ. עכשיו תראו את זה יותר טוב. ובאמת יוצאים פה דברים שהם כמעט סינוס מושלם. ומה ההבדל? בין, זה חלש מדי, שנייה אני אשרוק מחדש, נראה אם אני אצליח לעשות את זה יותר טוב. כבר יותר טוב, נעשה עוד טיפה זום. אוקיי, יופי, זה נראה ממש טוב. אז יש לי את הגל הזה, ויש לי את הגל הזה. מה ההבדלים ביניהם? אז קודם כל אנחנו רואים שהתדר שונה. איפה התדר גבוה יותר? פה או פה? בואו נעשה עוד טיפה זומים, בסדר? זה יותר קל מאשר לספור. אוקיי, אז פה כמה פעמים זה חוזר על עצמו בטווח הזמן הספציפי שבחרתי? שלוש. כמה זה מספיק? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ממש פי 2 הבדל בתדר. אוקיי, בוא נראה בראשון. 1, 2, 3, 4. אוקיי, כמה האוזן שלנו רגישה לדברים האלה, כי זה התווים די רחוקים. עכשיו, אז התדר, מה עוד? האמפליטודה, השריקה האמצעית הייתה משמעותית יותר חזקה מאחרים. ומה התכונה השלישית? פאזה. זה אנחנו לא שומעים ואתם גם לא יכולים לראות פה כי אני אקראית עוצר איפשהו, נכון? אבל האוזן לא מסוגלת להבחין בפאזה, בסדר? היא מבחינה באמפליטודה תדר, סליחה? זה הזמן אבל לא. כן, אבל מה זה הזמן? אם אני אשמיע לך שתי שריקות ואתחיל את הגל במקום שונה, אתה בחיים לא תשים לב לזה, נכון? אין... גם לא, זה מתי אני שורק, אתה לא שומע בשום צורה שהיא מתי הגל מתחיל, לא יעזור בדין. אתה כן רוצה, אתה יודע, במוזיקה אתה רוצה לשמור על קצב מן הסתם, אבל זה לא קשור. הקצב זה מתי מתחיל הגל, מתי הוא מתחיל במובן של מתי הוא מופיע לעולם, לא מתי האם הוא התחיל בציר ה-X או בזה, זה אף אחד לא שומע. זה באופן יחסי. לא, למה שזה יתחיל, כאילו, לא יודע. זה משהו אחר, ייתכן, אבל אז זה באמת פאזה יחסית, פאזה יחסית. האם באמת אנחנו מסוגלים? יכול להיות, אני באמת לא יודע מה התשובה לזה, אבל זה נגיד לא יפתיע אותי. אבל אם סתם משמיעים לי צליל, ומחשב התחיל אותו מעוצמה גבוהה, כאילו למעלה של הגל, מי מסוגל לשמוע את זה? אין שום דרך לשמוע את זה. אוקיי, אז האמפליטודה היא העוצמה של הצליל, והתדר קובע, סליחה, את התו, נקרא לזה ככה, בסדר? יש לזה הרבה שמות טונים וזה, אבל תו בשפה הכי פשוטה שיש, בסדר? אז זה מה שאנחנו שומעים. עכשיו שאלה,
נניח שני אנשים שורקים בדיוק באותו תו, אוקיי? ובדיוק באותה עוצמה, אוקיי? האם הקולות שלהם, האם סך הקולות שלהם חזק יותר מכל קול בנפרד, זהה או חלש? זו תשובה הנכונה היא תלוי, וזה נורא מפתיע. אנחנו מצפים שאם שני אנשים יתחילו לשיר, אנחנו נשמע את זה חזק יותר. לרוב זה גם קורה מכל מיני סיבות הסתברותיות, אבל תיאורטית יכול להיות שמישהו אחד שר ואז השני שר גם כן, ואז אני לא שומע כלום, אוקיי? כן, ובאופן כללי אוזניות מבטלות רעשים, זה בדיוק מה שהן עושות, כן? אז זה די מדהים שאפשר בעצם להחליש על ידי עוד קול, זה כמו להילחם באש עם אש, אבל זה עובד. וכמו שאמרתם, זה בדיוק העניין של ההתאבכות, אוקיי? אז באמת, עכשיו אני אשאל אז שאלת טעם, אז שאלת טעם אליה כיוונתי, סינוס ועוד קוסינוס. מה הייתם אומרים על האמפליטודה של הסכום? מה האמפליטודה של הסכום? מה האמפליטודה של הסכום? ואני רוצה להזכיר לכם משהו אם שכחתם, בהנחה שזה בכלל גל. כי השאלה המקורית שלי הייתה האם הסכום הוא בכלל חייב להיות גל. לא גיליתי את התשובה לזה, אבל התשובות לשתי השאלות מתאחדות ביחד, בסדר? אז מה האמפליטודה של הסכום? יש לי גל באמפליטודה 1 ועוד גל באמפליטודה 1. התשובה זה ספציפי, סינוס ועוד קוסינוס, ממש ספציפי. אחד זה אומר שזה נשאר אותו דבר? למה לא? הרי הרגע דיברנו על זה, אם שני אנשים שרים יכול להיות שהקול יהיה חזק יותר. נו, אני ארמוז יותר, אתם טועים לחלוטין, אל תנסו לשכנע אותי למה זה נכון, זה לא אחד. כאילו, מופתע מזה שאתם חושבים שזה הגיוני, אבל לא יודע. אוקיי, בכל מקרה זה שאלה, אז קודם כל בוא נבדוק ניסויית, אוקיי? אז הפעם בוא נעשה סינוס ועוד קוסינוס ועוד שתיים. אז קודם כל הנה זה באמת נראה כמו גל, ומה הפאזה שלו? סליחה, מה האמפליטודה? קרוב יותר לאחד וחצי, כמה אמרת? מה? לא אמרת משהו אחר? מישהו אמר שורש? לא, שלוש, לא, שמעתי משהו אחר. לא, כי יש שם איזה שורש. זה שורש 2, כן. אבל בואו נראה איך אנחנו מגיעים לזה. אז איך נסכום ונראה שזה גל, ועל הדרך נחשב את האמפליטודה. אז שימו לב, ואני אראה את זה כללי. כן. זה, לא יודע. זה אולי משנה למי שעוסק בזה, אני לא. כן, אני רוצה את המקדם, לא, אני לא אשאל אתכם מה האמפליטודה, אז אין לך מה לפחד ממבחן בהקשר הזה, הרי מעניין אותי רק הקונספט, שיש איזושהי עוצמה, בסדר? ומבחינתי, לכרגע כשאני אגיד אמפליטודה, אני מכוון למקדם, עזבי אותי מהזה. מי שעוסק בזה, אז צריך להגדיר הרבה יותר, ויש, לגלי כל יש ממש הגדרה ברורה, יש את העוצמה בדציבלים, אני לא בטוח מה הגדרה ברורה, אם לומר את האמת. אוקיי, אז איך אני סוכם את זה? אז שימו לב לטריק ממש ממש נחמד, שנשתמש בטריק ברוח מרוכבים. לא באמת צריך מספרים מרוכבים, אבל זה הרעיון. קורדינטות קוטביות. הנקודה C1, C2, איך אני יכול להציג אותה בצורה קוטבית? מה זה צורה קוטבית? יודעים על מה אני מדבר? פולארית זה R-Sys, נכון? אז זה R קוסינוס הזווית, R סינוס הזווית. מסכימים? אוקיי, וכל נקודה במישור חוץ מ-0,0, אני יכול להעביר גם 0,0, NT אבל R הוא 0, בסדר? אז אני יכול להעביר את זה ככה. מסכימים? למה עשיתי את זה? זה יפה יפה, תראו למה. אז מה זה C1 סינוס X ועוד C2 קוסינוס X? למה זה שווה? R קוסינוס T
סינוס איקס, נכון? ועוד? R סינוס T, קוסינוס X, קוסינוס T, סינוס T, מה עשיתי? כן, קוסינוס X. אוקיי. מקובל? מה עכשיו? מי הגורם המשותף? R. לא, רק R. רק R הוא גורם משותף. ומה נשאר בפנים? קוסינוס T זה זהות טריגונומטרית, כן? קוסינוס T סינוס X, סינוס T קוסינוס X. מישהו זוכר את הזהות הזו? סינוס של X פלוס T. מקובל? אוקיי. עכשיו עשיתי את זה רק ל-X, אני טיפה מתחרט, אבל זה יהיה לי קל לתקן. זה לא דווקא לתדר הזה, לכל תדר זה עובד. כל מה שרשמתי, אני פשוט אדביק פה אומגה בכל נקודה ונקודה. אני רק אזהר לא ב-T, כי ה-T לא קשור. כל ה-X'ים אני מוסיף לפניהם אומגה, אוקיי? ואז אנחנו בעצם רואים שצירוף לינארי של שני... הראיתי את זה רק לקוסינוס וסינוס, אבל נובע שזה מרחב וקטורי, whatever. הצירוף הלינארי של שני גלים טריגונומטריים הוא גם גל טריגונומטרי, בסדר? והצירוף הספציפי של סינוס וקוסינוס אומר שהאמפליטודה היא R, היא המרחק של המקדמים מראשית הצירים. ואכן במקרה שלנו היה לנו סינוס פלוס קוסינוס, והמקדמים בעצם C1, C2 זה 1-1. מסכימים? ומה ה-RC תטא שלהם? מה ה-R? שורש 2. ומה ה-תטא? מה הזווית? ה-T? כן, פאי חלקי 4. אוקיי? ולכן סינוס X פלוס קוסינוס X זה בעצם שורש 2. סינוס של x ועוד פאי חלקי 4. אוקיי, בעצם לקחתי את ה-R וה-T והצבתי אותם בנוסחה הזו שפיתחתי למעלה. אוקיי, מקובל? אז מסתבר שכשאני סוכם סינוס וקוסינוס, האמפליטודה הופכת להיות שורש 2, כי זה המרחק של שתי האמפליטודות, אבל זה נכון רק לפאזות של סינוס וקוסינוס. אם תסכמו גלים בפאזות אחרות, יכול לצאת מיליון דברים אחרים, כן? וזה שינה גם את הפאזה, הגל הוא בפאזה אחרת, והפאזה היא פאי חלקי 4. ורק בשביל שתראו את זה פה, אז בואו נרשום, קוסינוס X זה זה, סינוס X זה זה, והסכום שלהם, מה הוא אמור להיות? שורש 2, סינוס של X ועוד פאי חלקי 4. ואפלה ופלא, זה בדיוק בדיוק הסכום שלהם. אוקיי? אז את הפאזה כאמור לא נשמע, אבל את ה... אבל כן, הגלים נסחמים ונותנים איזושהי פאזה אחרת ואמפליטודה אחרת, אוקיי? ואם הפאזות מראש היו שונות, אז האמפליטודה יכלה לקטון ולא רק לגדול. למשל סינוס X ומינוס סינוס X זה שני גלים בהפרש פאזה של פאי והסכום שלהם הוא כמובן אפס, הם מבטלים זה את זה לחלוטין. אוקיי? מקובל? טוב. אז הראיתי למה כל סכום של גלים באותו תדר, סכום של גלים טריגונומטרים באותו תדר הוא גל טריגונומטרי. לא הוכחתי את זה בצורה מלאה, אבל מספיק טוב. עשיתי אחד הכיוונים. עכשיו, מה רציתי להגיד? אז יש לנו את האמפליטודה, את הפאזה, ראינו איך זה בכל משתלב. אוקיי. עכשיו ראינו ששריקה בודדת
גל טריגונומטרי. מה לגבי צלילים מורכבים יותר? עזבו שנייה דיבור, בואו ננסה פשוט שירה פשוטה. טוב, אתה יודע מה שננסה, שנה שעברה הייתה לי בדיוק בשיעור הזה נגנית כינור עם הכינור שלה, והקלטתי אותה בהסכמה. הבאתי את ההקלטה לפה? לא, אז היא בשנה שעברה, הרצאות תשפ"ג, סמסטר א', מדור מדעי המוח. אביה בכינור. אז זה. ובואו נגרור את זה בואו נגרור את זה לאודישן. אוקיי, כבר יפה. בואו נעשה זומים רגע. איך זה נראה? נראה כמו גל, לא הייתי אומר צורם, זה מעליב, אבל זה נראה, זה מצחיק שזה נראה צורם. אבל שאלה, הרי כל תו יש לו צליל, כאילו תדר מסוים, סליחה. כל תו יש לו תדר. אז מדוע כלי נגינה שונים נשמעים שונה? הרי אם כולם זה... שריקות נשמעות אותו דבר, נכון? לא משנה מי שורק, זה נשמע בול אותו דבר, נכון? אין? כאילו זה יכול להיות, אתה יודע, מי שמקצועי שורק מדויק יותר, אבל הצליל עצמו הוא דומה, כל בני אדם אותו דבר, אבל כל כלי נגינה נשמע שונה, אפילו סנטרים שונים נשמעים שונה, אז איך זה הגיוני? אבל איך זה בא לידי ביטוי במתמטיקה של הגל, אתה מבין? אתה צודק שהדברים האלה גורמים לזה, אבל זה כאילו משהו מוזיקאי יסביר, אבל... אבל למה יש גלים בסכום? הרי אם זה תדר, ואמרנו שסכום של גלים באותו התדר, זה גל באותו התדר, אז לכאורה זה אמור להישמע כמו שריקה. אז העניין הוא שזה באמת לא רק גלים באותו התדר, יש גם מה שנקרא הרמוניות, זה גלים בכפולות של התדר. ואחד הדברים שאנחנו רוצים זה להיות מסוגלים לעשות את התהליך ההפוך. זאת אומרת, מה זה הפוך? אני מקודם הראיתי לכם שסכמתי את סינוס X. סינוס x עם עשיתי עם קוסינוס, בואו נעשה עם סינוס שני x, אוקיי? אז זה נראה ככה, כן? זה כבר לא נראה כמו גל מושלם, זה הרבה יותר גרוע מהזה, אבל בסדר. אם הייתי עושה ועוד עשירית סינוס שני x, פתאום זה יותר דומה, נכון? אם ההרמוניות חלשות יותר, הן פחות פוגעות בגל המקורי, אז זה נראה יותר כמו הגל המקורי, אבל כבר לאוזן זה נשמע קצת שונה, כי האוזן רואה את הדברים האלה. בכל מקרה, אנחנו רוצים לפרק את זה חזרה. התהליך ההפוך זה בהינתן גל כזה, אני רוצה לפרק אותו חזרה לסכום שממנו הוא נוצר. כי זה מה שלומדים בעיבוד אותות בגדול, כשהסמסטר לא מקוצר, אז גם פה הראיתי בגדול מתמטיקה מאחורה של איך עושים את זה, אבל נעזוב את זה שנייה, איך עושים את זה. אנחנו עושים את זה. למה אנחנו רוצים לעשות את זה? אז יש כמה שאלות נפרדות, אבל אני אענה קודם כל על איך זה נראה. Okay? אז יש לי פה את התצוגה הזו, ספקטרל דיספליי. שנייה, אני אהפוך אותה לעדינה יותר. ספקטרל דיספליי, זה 256, נוסף את זה 248, זה מודד יותר דברים, ואתם רואים פה את הדבר הזה, זה יותר יפה ככה. מה שאתם רואים פה, הצהוב למטה, זה פה מצד ימין, הוא מאוד קשה לראות את זה במקרן. פה, איפה שאני מצביע כאן, יש מספרים. ורשום כאן בין 500 ל-400. זה התדר בעצם של התו המרכזי, ורואים פה גם את ההרמוניות למעלה. ואגב, אם אני אמחק אותן בזום אאוט, לא, אוקיי, אם אני אמחק אותן, זה אחת הסיבות לפרק,
כבר לא נשמע כמו כינור, נכון? נשמע כמו טלפון האמת. אז זה הקפיצות שאתה רואה, זה קפיצות של התדר 400, 800, 1200, זה תדרים, זה גלים נוספים בקפיצות של התדר. הם קוראים פיזיקלית בגלל כל מיני סיבות של תהודה וכולי וכולי, וכל זה סיבות של איך בכלל הצליל עובד. והצליל הוא לא נקי, הוא תמיד כולל עוד גלים חוץ מהגל בסיס, לרוב הרמוניות, שהן בכפולות. המושג הרמוניה זה שזה בכפולות, אני לא מומחה לזה תשאל מוזיקאי, אבל כאילו מתמטית, ממש אם אני עושה פה זום, רגע, לא, אבל זה תו אחד עם הרמוניות, זה יופי, זה כבר באמת יותר מסובך, זה כבר קשור למוח, לא למתמטיקה. המוח, נגיד מה זה אקורד? אקורד אתה שומע כמה תווים ביחד, נכון? אבל עדיין לאקורדים יש תו, זאת אומרת אקורד G. אתה סוכם כמה תווים, אבל המוח שלך זה נשמע כמו תו אחד. זה משהו שאיך שהמוח עובד, אני לא מבין את זה. כי אני לא מכיר את המתמטיקה מאחורה עד הסוף בעצמי, זה לא דווקא מתמטיקה. המוח עושה דברים לפעמים שהם לא מתמטיקה, גם בראייה. הוא רואה ירוק, הוא רואה כחול, והוא חושב שזה צהוב. כאילו, המוח עובד בדרכים נסתרות. אבל המתמטיקה, תסתכל, פה, אתם לא רואים את המספרים, אבל פה רשום 440, וכאן רשום קצת פחות מ-900. זאת אומרת, זה ממש כפולה של אותו התדר, והבא צריך להיות בעוד 440, ואתה רואה בערך ב-1400. כאילו ממש, זה 1300 ומשהו, סליחה. אז זה ממש חוזר עצמו, וראיתם שכשאני מוחק תדרים מסוימים, אני ממש משפיע על הצליל, וזה עיבוד קול. ומתי אני רוצה לעשות את זה? למשל, אם היה לי רעש, והרעש היה בתדר קבוע, אז אני יכול לנקות אותו, אני יכול להעיף אותו החוצה. לרוב הדברים הרבה פחות חלקים מתו בודד שנוגן בכינור או שריקה בודדת כזו יפה, סתם שתראו איך זה נראה אם אני... אוקיי, אז ככה נראה... אוקיי, אז זה נראה, זה כבר פחות יפה, וזה עדיין יחסית טוב כי זה היה צליל אחד. אם סתם אני אדבר, אז אתם תראו קפיצות הרבה יותר שונות, אבל גם לא נורא. פשוט תדמיינו שאם שני אנשים מדברים במקביל, אז שניהם מרוחים ככה, אוקיי? ואז קצת קשה להפריד את האחד מהשני. לא בהכרח בלתי אפשרי, אבל זו סיבה אחת שהייתי רוצה לפרק את זה חזרה. יש מתמטיקה מסוימת מאחורה של איך אני מפרק את זה חזרה לגלי המקור. אוקיי? התצוגה הזו פשוט מציגה את זה כבר, והיא עושה את המתמטיקה הזו מאחורה. ואז אחד הדברים היפים באנושות זה שאמרו, אוקיי, גילינו פה איזושהי תופעת טבע, איזו תופעת טבע, הכל זה לא בני אדם המציאו, זה הטבע הוא המציא, ואז לקחו את זה ורתמו את זה לטכנולוגיה. אז איך לקחו גלי קול ויצרו מהם טכנולוגיה? איזה טכנולוגיה? מה, תן דוגמה אחת, הרבה דברים זה עוד שאלה. לא, זה קול. זה משהו אחר. לא טכנולוגיות של קול. לקחו את הרעיון הזה של קול. אולטרסאונד זה מעניין, אני לא מכיר מספיק. זה כן דוגמה טובה לדעתי, אבל לא מה שאני מתכוון אליו. ברור, לא, זה גלי קול בוודאי, אבל האמת שזה מבוסס יותר על סונאר. שזה מה שהטלפים עושים, פחות מה שבני אדם עושים. אני לא רואה בן אדם צועק על קיר ויודע איפה הוא נמצא. איזה טכנולוגיות, טכנולוגיה מרכזית בחיינו, הומצאה על בסיס התגלית הזו? לא, זה קול עדיין, משהו שלא קשור לקול. זה עולם תוכן אחר לחלוטין. זה המציאו את זה מתוך גלי קול, אבל זה עולם תוכן. היום כבר כמעט אין קשר לגלי קול. אז אני אגיד בקיצור, ואני ארמוז לכם את זה, האם הצליל הבא אומר לכם משהו, גם יכול להיות שאתם צעירים מדי מכדי לדעת. קודם כל כבר זה חיוג טלפון, אוקיי? אבל יותר מזה, מה זה כל הרעשים האלה? אז החלק ההתחלתי היה ברור יותר, אני חושב. בוא נוריד שנייה את הזה. לא, האמת, למה שאני רואה את זה? אני כן מעדיף את זה. אוקיי.
זה לא מה שרציתי, זה מראה את זה בטבעים. רגע, רגע, את זה רציתי. כן, אז עשיתי זום אין, ואנחנו רואים פה תדרים מסוימים פשוט, אוקיי? וכל תדר אמר צליל שונה, אמר מספר סליחה שונה. אוקיי, זה מעניין שזה שני תדרים ביחד, אבל נעזוב את זה רגע. אבל מה קורה באזור של ה... מה זה? בואו ננסה לעשות זום אין. אז מה אנחנו רואים פה? לא יותר מדי, נכון? והסיבה שאנחנו לא רואים את זה זה כי התצוגה חדה מדי, וכשהיא חדה, זה מהמתמטיקה, היא מרוחה. זאת אומרת שיש לי הבדל בין הרבה הרבה תדרים, אז לוקח לו זמן עד שהוא קולט את התדר. אבל אם אני דווקא מוריד רזולוציה, זה די מפתיע, אז הוא מחשב את זה יותר מהר בקבועי זמן יותר קצרים. עשיתי את זה על 256. עשיתי יותר מדי זומים. שנייה רגע. או לאזור הלא נכון. לא, לא, כן, האזור הנכון עשיתי יותר מדי זומים. בואו נעשה ככה זום. ואז אנחנו רואים הרבה יותר חד מה בעצם קורה פה. תדר אחד, תדר שני. תדר אחד, תדר שני. למה אנחנו מחליפים בין שני תדרים? אנחנו שולחים 0 ו-1, אוקיי? ובאמת שהאינטרנט התחיל, זה היה על גבי קווי טלפון. ואם היית מרים את הטלפון, אתם קוראים לזה פאקס, אבל זה היה גם האינטרנט בתקופה שלי. היית ממש צריך לחייג, להשתמש בטלפון. אם אפשר להשתמש בטלפון בזמן שאתה באינטרנט, זה היה מחובר לקיר הטלפון, דברים של דינוזאורים, ובאמת היו שומעים את זה, הם התחילו ממש על גלי קול, ממש על גלי קול, כי זו הייתה התשתית שהייתה בכל בית. כל בית היה טלפון, ואז על זה עשו את האינטרנט. ולאט לאט אמרו, טוב יאללה, בואו נחליף את זה להיום כבר סיבים אופטיים, אבל כבר אמרו, אוקיי, התקשורת יותר מעניינת אותי מהכל. אבל במשך איזה 20-30 שנה, לא יודע כמה זמן, זה באמת, כל הטכנולוגיה הייתה מבוססת על קווי טלפון, בגלל זה גם זה היה דרך החברות שמעבירות את הכל. ובעיניי זה יפהפה, כי לקחנו תגלית מדעית, ואז ייצרנו ממנה טכנולוגיות. עכשיו יש גם טכנולוגיות אחרות, ואתם מדעי המוח, הקרינות של המוח, איך הגיעו לזה? גם ברגע שידעו כבר שיודעים להקליט גלים, אז אמרו, אוקיי, בואו נראה מה עוד משדר גלים, וגילו שגם המוח משדר גלים, וגם אותם אני יכול לנתח ולהסיק מהם כל מיני דברים, בדיוק כמו שאני עושה עם גלי קול. אז זה היה קצת קצת גלים על קצה המזלג, ובעצם ראינו, סיכום של מה ראינו, ראינו למה גלים עולים מן הטבע, אוקיי? כי זה בעצם ממשוואת הקפיץ או משוואת הגלים, לפי מדר. ראינו קצת תכונות של גלים, ראינו איך הם עובדים ביחד, והשאלה המרכזית, שזה מה שתעשו בעיבוד אותות, זה דומה למה שעשיתי עכשיו, זה איך לקחת איזשהו אות ולפרק אותו למרכיבים של הגלים שבונים אותו, ואז זה מאפשר לי להבין אותו יותר טוב, לנקות, לעשות פילטרים, להגיד אני לא רוצה גלים מעל גובה מסוים וכו' וכו', ולהתחיל לנתח את הדברים בזה, ואז לא צריך כל כך מדר כבר בשלב הזה, אני מקשר את זה יותר למאיפה זה בא בכלל. וזהו, מספיק לנו להיום, אנחנו נתראה שבוע הבא, יום טוב. עד שלום.